שלום לכולם כאן ציפי לבנה אחות ויועצת מוסמכת להתמכרות לאוכל וברוכים הבאים ללייב השבועי ציפי לייב והיום אני רוצה שנדבר על נושא שמדברים עליו זה לא שלא מדברים עליו אבל אם אתם שואלים אותי לא נותנים לו מספיק מקום ותשומת לב לאנשים שנאבקים עם הרגלי האכילה שלהם ובאמת רוצים להגיע למקום הזה של לצאת מהמאבק, להיות כאילו עם, עם קשר בריא עם האוכל בריא, אז עם עצמם ועם אוכל בריא וזה באמת אחד מהדברים שנורא נורא חשובים וזה גם מאוד מאוד חשוב לאנשים שרוצים לרדת במשקל זה לתת את הדעת לנושא של אכילה בלתי מודעת. ואני רוצה להמחיש את זה בסיפור של אתמול, שקרה אתמול. לאלה שעברו את התוכנית שלי משקל בריא וראש חופשי, יש אפשרות להצטרף לקבוצת תמיכה שנפגשת אחת לשבוע. הקבוצה הזאת, יש כאלה שנמצאות אפילו שנים בקבוצה הזאת, ויש כאלה שבאות למספר חודשים אחרי ה... תוכנית לדוגמה אחרי הסדנה הקבוצתית או אחרי עבודה אישית איתי שרוצים איזושהי מסגרת של תמיכה לאורך זמן כדי לעזור להם לאמץ את העקרונות שהם למדו בתוכנית לאורך, כדרך חיים ולאורך כל החיים. ואחת מהאנשים שנמצאת בקבוצה סיפרה שכהרגלם כשהם מארחים הם קונים דברים, היא לא גרה בבית בלי שטויות. יש הרבה שטויות בה, הרבה מתוקים, בצקים, כל מיני אה, אה, דברים, וכשבאים אורחים, קונים יותר כדי שיהיה לאורחים. ומה שהיא שמה לב, האורחים באו, האורחים הלכו. הילדים היו בבית, בעלה היה בבית, והיא אומרת, אחרי שלושה ימים, הכמות, של המתוקים והמאפים וכל הג'אנק שהיה לי, כאילו בהשוואה למה שהם היה כשהם קנו אותם לא נגמרה כזה כאילו הכמות שנגמרה הייתה יחסית מעט. זאת אומרת פתחתי את הקופסה של הגלידה ובאמת לא היה חסר הרבה. מה שזה אומר שעד שאני הפסקתי לאכול סוכר, מי שהיה גומר את הגלידה הזאת אחרי כמה ימים, זה היה אני. כי שום דבר אחר לא השתנה. כולם אותו דבר, הילדים אותו דבר, הבעל שלי אותו דבר, אנחנו קוראים אותם דברים לאורחים, אבל כמות השטויות שהיו נגמרות אז, וכמ, והכמות שנגמרת עכשיו, שאני לא נוגעת בזה, אין מה להשוות. כאילו, כאילו, עכשיו, נשאר המון, וזה אומר שזה בעצם שם לי בפנים כמה אני הייתי אוכלת ואפילו לא ידעתי מזה. ואני חושבת שזה משהו שהוא מאוד מאוד משמעותי. הרבה פעמים, במיוחד אנשים שיש להם משיכת יתר למתוקים ולבצקים, הם כאילו או שהם מרעיבים את עצמם וכשהם לא מרעיבים את עצמם והם כאילו מרשים לעצמם, יש המון המון אכילה שבכלל לא שמים לב לזה. לפעמים זה לא חייב, כן, זה לפתוח את המקרה ולקחת את הכפית הזאת של הלא ידעת מה. זה לקחת כמה ענבים. זה אפילו גם בירקות ופירות, זה לקחת כאילו כמה דברים על הדרך. יש צלחת של עוגיות ועל הדרך לוקחים עוגיה. אפילו זה יותר מזה, תחשבו על זה. אם אנחנו נחשוב על המצטבר של כל ה... ליקוקים והטעימות והביסים שאנחנו אוכלים ומכניסים כאילו בזמן הבישול או הכנת האוכל או הכנת האוכל של הילדים, בסופו של דבר זה מצטבר להמון קלוריות, המון אוכל. אני לא אוהבת לדבר במונחים של קלוריות, אבל זה המון קלוריות, ואם אנחנו לא שמים לב, זה האוכל שאנחנו אוכלים, האכילה הבלתי מודאגת, האוכל הכי נפוץ, אם לא שמים לב, זה באמת הדברים שהם מאוד עשירים בקלוריות, זאת אומרת, זה אוכל שלא צריך לאכול הרבה, וכבר מצטבר המון המון, כאילו, לכמות האוכל שאנחנו אכלנו, ואני אומרת ככה, אנחנו ב ב בשיטת יעד לא סופרים קלוריות, אבל אי אפשר להתעלם מהן לחלוטין. מי שאוכל, ואם במיוחד הקלוריות האלה מגיעות, ממתוקים ובצקים ומזונות היפר מעובדים שקלוריה מול קלוריה, הקלוריות האלה גורמות יותר להשמנה וליותר יצירת שומן אז לא חייבים לאכול כל כך הרבה ופתאום זה מתחיל להצטבר והקילוגרמים מתחילים להתווסף ואם זה מישהו סוכרתי אז רמות הסוכר לא מתאזנות ופתאום יש כאילו הרופא אומר חייבים להתחיל תרופתי או מישהו התחיל תרופתי, והרופא אומר זה לא עוזר, חייבים להוסיף עוד תרופה, חייבים להזריק אינסולין. זה הדרך שהמצב הבריאותי ושל המשקל הולך ומתדרדר בלי שמרגישים. ואז אנשים באים ואומרים, אני לא מבינה ממה. אני לא, כאילו, כי לכולנו יש איזה מושג שכאילו... לאכול הרבה שטויות זה אומר לשבת ולעשות איזה זלילת, התקף זלילה כזה בולמוס, או לגמור שתי פרוסות עוגה, או ככה... אבל לא, הרבה פעמים זה איזה מין נשנשת כזאת, אבל נשנשת תמידית כזאת. עכשיו יש הרבה נזקים שמצדברים מהנשנשת הזאת. יש מהאכילה הבלתי מודעת הזאת. לאחרונה הייתי בכנס של Eat Well, זה, זאת, זה ארגון שבאמת למען אכילה בריאה. והייתי בכנס שלהם, גם סקרתי הרצאה על בריאות השן. בואו נתחיל מהפשוט, כאילו לא הפשוט, בריאות השיניים. כשאנחנו אוכלים ככה, כמו, כאילו לאורך כל היום מנשנשים, בעצם מה שלמדתי בהרצאה הזאת, ואפילו לא ידעתי את זה קודם, זה שאנחנו לא נותנים לבעלותות הרוק שלנו הזדמנות לייצר מחדש את הרוק שהוא צריך כדי לעכל את האוכל בפה שלנו בצורה נכונה, מארוחה לארוחה. צריך הפסקה של 3-4 שעות בין הארוחה לארוחה. עוד דבר זה האינסולין, מערכת האינסולין שלנו. כל פעם שאנחנו משנמנשנשים, גם אם זה פירות, עוד ענב, ועוד כאילו כפית מהעוגה, ועוד ליישר כאן, ועוד קטן כאן, ועוד אחד שם, ועוד ועוד ועוד, ועוד וכל פעם זה כמות קטנה, זה באמת לא מרגיש הרבה. העניין הוא שאז בעצם כל הזמן אנחנו משאירים את הרמות של האינסולין בגוף עובדות, כי זה, אנחנו לא נותנים לגוף שלנו לנוח למערכת האינסולין שלנו. המערכת שבעצם לוקחת את האוכל כן, שהופך להיות סוכר בדם ומפנה את הסוכר מהדם אל התאים או אל המקומות האחרים, אז אם הוא עובד יותר מדי קשה, אחד מהדברים שקורים זה שהוא מייצר שומן. ואז יש לנו קלוריה מול קלוריה, הצטברות של הרבה שומן בגוף. עוד דבר זה, שהמערכת הזאת עמוסה מדי, מעמיסים עליה יותר מדי. לא נותנים למערכת האינסולין שלנו לנוח בין הארוחה לארוחה, אז בסוף היא מתקלקלת. בהתחלה היא מתקלקלת על ידי מה שנקרא תנגודת אינסולין. זאת אומרת שהגוף כבר לא יודע לקרוא את המסרים שהאינסולין מוסר נכון, כי הוא, הוא, הוא כבר בעומס יתר, הוא כבר נשחק. וכשהוא נשחק לחלוטין, אז אנחנו מדברים בעצם שאפילו עד... הוא לא מספיק טוב כדי לפנות את הסוכר מהדם בצום אפילו, ואז אנחנו מגיעים למצב של סכרת. אז השחיקה הזאת של מערכת האינסולין שנעשית על ידי הנשנשת התמידית הזאת, של הבלתי מודעת, היא, היא מאוד פוגעת בבריאות, גם כשאנחנו מעמיסים על מערכת האינסולין ויש יותר מדי אינסולין בדם כל הזמן, זה גורם למצב של דלקת בגוף, של אינפלמציה וכשיש מצב של דלקת כל הזמן, הנזקים הולכים ומצטברים. אם זה סתימת עורקים על ידי שומנים שמסתובבים בדם, ורוב השומנים שמסתובבים בדם זה קורה בגלל סוכר ולא בגלל שומן רבוי אז... זה כאילו גורם לנזקים בכל מיני מערכות בגוף, בכבד, במערכת העיכול, בחיידקים הבריאים שנמצאים במערכת העיכול שלנו, בהרגשה הכללית שלנו, באנרגיות שלנו, בשינה שלנו, בשיניים שלנו, כמו שאמרתי, בכל מיני דברים. ואז יש עוד מערכת ש... נפגעת מהנשנשת הזאת, הבלתי מודעת, מהאכילה הבלתי מודעת הזאת. וזאת המערכת של הדופמין כל פעם שאנחנו אוכלים, יש איזה, אנחנו מקבלים איזה סוג של היט כזה, איזה היי קטיים כזה, זה, זה, נה, אנחנו נהנים מזה. אבל כשאנחנו, בדומה למערכת האינסולין, כשאנחנו מעמיסים על המערכת הזאת, עוד אכילה ועוד אכילה ועוד אכילה ועוד אכילה ועוד אכילה ועוד אכילה, בעצם מה שקורה זה שה... הגוף שלנו הוא רגיל כל הזמן לקבל גירויים של עוד קצת אוכל ועוד קצת אוכל ועוד קצת אוכל. ואז כשלא אוכלים, יש איזה מין, גם בגלל האינסולין וגם בגלל הדופמין, יש איזה מין הרגשה, אני חייבת לאכול משהו. יש איזה רב תמידי שמלווה את הבן אדם לאורך כל הים. אתם מכירים את זה? כזה מין כזה, כאילו אוכלים וזה לא מספק את זה מצד אחד, ומצד שני יש הרגשה כל היום שאני חייבת לאכול משהו. אני חייבת. ואז אוכלים. ואז זה מין כזה מעגל קסמים שמנציח אחד את השני. אני מרגישה שאני חייבת לאכול משהו, ואז מנשנשים כל היום, כל הזמן, כאילו מנשנשים, כי כאילו לא רוצים לאכול הרבה. אז אוכלים משהו קטן, ואז כאילו, וההרגשה לא עוברת, אז אוכלים עוד משהו קטן, ועוד משהו קטן, ועוד משהו קטן. ולכן, באמת נורא חשוב לשבור את המעגל הזה. נורא חשוב לעשות צום מאוכל בין ארוחות מסודרות. זה משהו שגם יכול להביא לירידה במשקל בלי מאמץ, בלי לשים לב בכלל, פשוט לאכול טוב בארוחה ולא לאכול בין הארוחות. זה מאוד עוזר, לה... המערכות שלנו צריכות את המנוחה הזאת בין אכילה לאכילה. אני תמיד אומרת, אנחנו לא תינוקות, אנחנו לא צריכים לאכול כל שעתיים, אנחנו צריכים לאכול ארוחה, הביולוגיה שלנו בנויה, לאכול ארוחה טובה ומזינה. עם אוכל אמיתי, עם ירקות, עם חלבונים, לא משנה אם הם מן החי או מן הצומח, מי שצמחונית, זה לא משנה, אבל שיהיה ירקות, מאכלים עם הרבה סיבים, חלבונים, שומנים בריאים, ופירות, כאילו מאכלים מן הצומח, גם מן החי, אבל אוכל אמיתי, אוכל שאלוקים ועם האדמה התכוונו שנאכל אותו, ולאכול אותו. בישיבה, לכבד את עצמנו. את הגוף שלנו ליד שולחן, ואז בין הארוחות לחיות את החיים שלנו. אז זה הנושא שלי היום, ואם אתם רוצים לקבל את הלייב השבועי שלי ישירות לאימייל שלכם, אז אני מציעה לכם לשלוח אליי הודעה עם האימייל שלכם, ואנחנו נכניס לרשימ... אתכם לרשימת האנשים. ברי המזל שכל שבוע נכנס הקלטה של הלייב אליהם ישירות למייל. אז, ועם זה אני גם אאחל לכם המשך יום נפלא, שבוע מקסים. תנסו את זה שבוע וספרו איך הולך לכם לאכול ארוחות ולחיות את החיים ביניהם. להתראות.